עשיתי קנייה פעם ראשונה בחיים משיין, כדי לחסוך בסרטון, אז כבר קראתי את כל הניילונים וזה כדי לחסוך בתהליך של פתיחת המוצרים. כמו שאתם יודעים, אני כבר חודש וחצי לומדת איפור מקצועי בתל אביב, בית ספר המקצועי של רבית אסף, ובעקבות סרטונים שראיתי כאן, החלטתי לקנות מספר מוצרים, לחוות אותם בעצמי, ולהתרשם מהמוצרים בעצמי, ולהעביר לכם גם כן חוות דעת. יהיו סרטונים נוספים, שאני אנסה את המוצרים. בואו, תראו מה הזמנתי. אז הזמנתי את ה... יש פה 1, 2, 3, 4, 5. יש פה 6 ספוגים בגדלים שונים. יותר נוח לי לעבוד עם מברשות, אבל אני עם הזמן אלמד לשלב ביניהם, לעבוד גם וגם, גם עם מברשת וגם עם ספוגית. בסרטון הבא אני אנסה אותם ואני אגיד לכם איך האיכות שלהם. אז יש פה 4 ספוגים יחסית גדולים, יש פה 2 קטנים שהם לאזור העיניים. יש לי כאן 3 סנקים נוזליים, כל אחד בגוון אחר. ויש לי 3 קורקטורים. אלה הקורקטורים, רגע, אני אראה לכם את זה ככה. גם כאן בחרתי 3 גוונים שונים של כל קורקטור, כדי שייתן לי את הכיסוי שאיתו אני רוצה להשתמש. ויש פה אחד נוסף. זה הגיע ממש בחבילה ענקית ולא הבנתי למה, כי סך הכל הזמנתי מוצרים קטנים, והזמנתי גם מהקולקציה שלהם ערכה שלמה של צלליות ואפרונות. אבל באתר זה לא היה נראה כזה ענק. ועכשיו שאני פותחת את זה, זה ממש ענק. אז אנחנו נפתח אתכם ביחד רגע שזה לא ייפול לי. אוקיי, זה נראה ככה. זאת הקולקציה שבחרתי לעצמי. אני מאוד אוהבת את הגוונים החומים. אוקיי, די כבדה. יש לומר, זה נראה ככה. כאן יש סט צלליות, רגע אני אראה לכם, אני אפתח את זה. תראו איזה יופי של גוונים. אני מקווה שאתם רואים. אני כמובן בהמשך אעשה סרטון, תגידו לי, תספרו לי מה דעתכם על זה. אם אתם רוצים שאני אעשה לכם סרטון ואנסה, הסט הזה הוא מאוד מהודר והרבה יותר גדול ממה שחשבתי. הוא פשוט ענק לעומת מה שחשבתי. והוא נפתח בעוד שלב. כאן יש אפרונות. וכאן יש גם סט עגילים. אבל אני לא אשתמש בעגילים האלה, כי אני משתמשת בעגילי זהב. אני אלרגית למתכות. אני אפנק מישהי בזוג עגילים. הוא נראה ככה. מה אתם אומרות? הוא יפה? חמוד. ביי, חכו לחלק 2.